רוצה להזמין אתכם לחשוב יחד איתי על השאלה, האם אקדמיה לכולם זה רעיון שיכול להתקיים במציאות, שזה רק איזשהו חלום שכזה. האם הרעיון שיכולה להיות אקדמיה, שהיא נגישה להרבה מאוד מגוון של לומדים, זה רעיון שבאמת יכול לקרות, או שזה רק משהו שגורם לנו כזה להרגיש טוב, להרגיש מאוד נאורים, אנחנו היום כולנו מאוד מקבלים, מאוד מכילים, ובעצם במציאות זה לא באמת יכול להתקיים. או אולי כן. אז כדי להתחיל לחשוב על זה, אני רוצה לספר לכם סיפור קצר, לשתף אתכם באיזשהו רגע מכונן בחיי. כשהייתי בשנה האחרונה של לימודי התואר הראשון לריפוי בעיסוק, יחד עם קבוצה של חברותיי הסטודנטיות, היינו צריכות להגיש איזשהו סמינריון תיאורטי לסיום התואר. ואנחנו בחרנו כקבוצה לעבוד על הנושא של שילוב בקהילה, שהיה נושא מאוד חם באותה עת. כשחלק מהמטלה שלנו הייתה להביא, בנוסף להצגת הדברים, גם איזה שהם שאלות לדיון, דילמות, למחשבה לכל הכיתה. אז אחרי שבמשך פחות או יותר חצי שעה, הצגנו המון פרויקטים נורא מרגשים ומעניינים ומיוחדים של שילוב אנשים עם מוגבלות בכל מיני מקומות בקהילה. אחת השאלות שבחרנו להעלות הייתה, איך יכול להיות שבית הספר לריפוי בעיסוק שבו אנחנו לומדות, מוקף כולו, מכל צדדיו במדרגות. ומה שזה אומר זה שאדם שמתנייד בכיסא גלגלים, בעצם לא יכול להיכנס אליו. עכשיו, אנחנו ציפינו לכל מיני תשובות. הנחנו שמה שיגידו לנו זה שזה עולה המון כסף ואין את התקציבים, או שזה בניין ישן ואי אפשר להתאים אותו מבחינה הנדסית, למרות שנורא רוצים, כל מיני דברים מהסוג הזה. אבל התשובה של אחת המרצות האלו שלנו מאוד הפתיעה אותי. ומה שהמרצה הזו אמרה היה, בעצם זה לא כל כך מפריע לי. העובדה שאדם בכיסא גלגלים לא יכול להיכנס לתוך הבניין שלנו, לא כל כך נוראית מפני שבעצם נכה בכיסא גלגלים לא יכולה להיות מרפאה בעיסוק. כאמור, זאת הייתה תשובה שמאוד הפתיעה אותי. זאת תשובה שנשארה איתי כמו שאתם רואים עד היום, וזאת תשובה שהובילה אותי למסע ארוך ומעמיק של חיפוש תשובות ושאלות, שחלק ממנו אני רוצה לחלוק איתכם היום. בעצם מה שזה עורר בי כבר אז, זה עורר בי המון שאלות. זה נראה לי לא נכון, זה נראה לי סותר את המקצוע שאותו אני לומדת. זה נראה לי לא נכון וזה בעיקר נראה לי מאוד לא הוגן. אבל אם חושבים על זה, אז האקדמיה שלנו, בין אם זה בתי הספר, בין אם זה אקדמיה, לימודים גבוהים, בעצם מלמדת בעיקר לממוצע. עכשיו, במין אקדמיה שכזאת, מאוד הגיוני שמי שבכיסא גלגלים, סביר שלא תתקבל ללימודים של ריפוי בעיסוק. או מועמד בן 50, סביר שלא יצליח להתקבל ללימודי פיזיותרפיה, או אולי עולה חדש לא יצליח לסיים לימודי משפטים, או סטודנט עם לקויות למידה, לא יצליח לגמור בהצטיינות לימודי מנהל עסקים. כי אנחנו מלמדים לממוצע. אבל מה זה הממוצע הזה? מי זה אותו לומד או סטודנט או תלמיד ממוצע? מחקרים מראים לנו שבעצם אין דבר כזה. לא קיים מין ממוצע שכזה. עכשיו, עוד לפני שאנחנו הולכים ללומדים מבוגרים, או ללומדים ממגזרים מודרים, או ללומדים עם מוגבלויות למיניהם, אנחנו צריכים להסתכל פשוט סביבנו. תסתכלו סביבכם, כל אחד מאיתנו, יש לו את סגנון הלמידה שלו. חלקנו, תחשבו על עצמכם, חלקנו מעדיפים ללמוד חומר מקריאה, ואחרים מעדיפים לשמוע. יש בינינו כאלה שחייבים ליצור איזושהי תמונה חזותית, מנטלית, כדי לזכור את הדברים. אתם בטח מכירים את אלה שחייבים לכתוב כדי להתרכז, ולעומתם יש אחרים שהם לא יכולים לסכם בכלל, כי הם חייבים להקשיב תוך כדי, אחרת הם לא יוכלו לזכור שום דבר. אז בעצם היום המחקר מראה לנו שהשונות בין הלומדים היא כמעט כמו השונות בטביעות האצבע, בין כל אחד ואחת מאיתנו. אבל האקדמיה בכל זאת מתעקשת להמשיך וללמד לאותו ממוצע, ממוצע מדומיין, ממוצע שהוא מומצא. וכמו שטד רוס אומר בספרו The End of Average, כאשר אנחנו מלמדים אל הממוצע, בעצם אנחנו מלמדים לאף אחד, כמעט לאף אחד.
אז אני רוצה להזמין אתכם לנסות לחשוב האם אפשר אחרת. האם אפשר אולי שתיווצר אקדמיה שהיא מלמדת לא אל הממוצע, אלא לטווח הרבה יותר רחב של לומדים, כפי שאנחנו בעצם. אחד המודלים החינוכיים שמאפשרים לנו לחשוב על זה, שבעצם מנסה להתמודד עם השאלות האלו, זה מודל שנקרא Universal Design for Learning, או UDL בקיצור. מודל שבעצם מדבר על יצירה של למידה שהיא אוניברסלית, שלי, כוללנית, עיצוב של מערך למידה שמתאים לכולם. עכשיו, בעצם כאשר אנחנו מאמצים את העקרונות של ה-UDL, מה שאנחנו מבינים זה שאנחנו מלמדים לא אל הממוצע, אלא אנחנו צריכים ללמד לכל הטווח הרחב, וכדי לעשות את זה, אנחנו גם צריכים להגדיל את השונות בדרכי ההוראה שלנו, אבל זה לא מספיק. לא מספיק ללמד בדרכים מגוונות. אנחנו גם צריכים לבחון את הידע הנלמד בכל מיני דרכים. אנחנו גם צריכים למצוא כל מיני דרכים מגוונות כדי לעורר מוטיבציה בסטודנטים ללמידה. אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות לכל מיני דרכים אפשריות לעשות את זה. עכשיו, רוב הדוגמאות האלה באות ממקום של דברים שהתפתחו כהתאמות נגישות לאנשים עם מוגבלות, אבל בהדרגה, כשמסתכלים עליהם, רואים שהם בעצם מתאימים להרבה מאוד אנשים, אולי אפילו לכולנו. אז הדוגמה הראשונה שאני רוצה לתת לכם, זה מה שאני עושה עכשיו. אני עכשיו עומדת לפניכם ומרצה מדברת. פעולה מאוד מאוד מקובלת בלמידה אקדמית. עכשיו, חלקכם עוקבים עליי. אחריי ברוב עניין, חלקכם אולי מתקשים קצת לעקוב, או מאבדים קשב באמצע, או מאבדים עניין בתהליך. תנסו לדמיין מה היה קורה, אם היה פה לצידי איזשהו מסך, שרץ עליו תמלול. תמלול זה בעצם כתוביות בזמן אמת, שמביאות את מה שאני מדברת. התמלול הוכנס במקור כהתאמת נגישות לאנשים עם לקויות שמיעה או חרשים. זה מאפשר להם בעצם לעקוב אחר הדברים שנאמרים. אבל בהדרגה ראו שזה מסייע ותורם לא רק לחרשים. זה תואם לאנשים למשל עם לקויות קשב וריכוז שמאבדים לרגע את הדרך תוך כדי הרצאה. זה בעצם תורם לכולנו. מי מאיתנו לא לשנייה איבד ריכוז, פתאום התחיל לחשוב על מה הוא הולך לאכול אחרי ההרצאה או על הסרט שהוא ראה אתמול. כולנו עושים את זה, מדי פעם. דוגמה אחרת, למשל בחומרי הלמידה שמלווים אותנו בלמידה, הם רובם מבוססים על קריאה. נכון שהיום אנחנו משלבים גם סרטונים והפניה לאתרים וכל מיני קישורים למיניהם, אבל עדיין בסוף אנחנו מתבססים במידה רבה על הקריאה. מה עם חומרי הקריאה ניתן יהיה לא רק לקרוא אותם, אלא גם לשמוע, להקשיב להם. זה התחיל שוב כהתאמת נגישות לאנשים עיוורים או עם לקויות ראייה, אבל היום אנחנו רואים שזה מצוין, למשל, גם לאנשים שלומדים הכי טוב תוך כדי תנועה. אנשים שהדבר הכי טוב בשבילהם זה לקחת את זה בכיס באוזנייה ולשמוע את הקריאה למחר תוך כדי ריצה. או מה עם אותה אימא שהזמן הכי יעיל מבחינתה ללמידה זה במרווחים שיש לה בין ההסעות של הילדים. כל אלה חלק מהלומדים שלנו. אנחנו צריכים בעצם לכוון אל כולם. אבל האתגר הכי גדול שלנו זה כאשר אנחנו מנסים לבחון. ברגע שאנחנו מדברים על בחינות, מיד אומרים רגע. אבל פה לא, צריך לשמור על הסטנדרטים, צריך לשמור על הרמה. אם ננסה לעשות דברים מגוונים, אנחנו נוריד את הרמה. מה עם אותו בן אדם שיכול בסרטוט של רגע להראות דרך לפתרון של בעיה מאוד מורכבת, אבל אם ינסו לבקש ממנו לכתוב את זה באיזושהי פסקה, או לענות על זה בשאלה עם מסיכים, הוא לא בהכרח יצליח, ואז יגידו לו שהוא בעצם לא מבין. אולי יש לנו גם כל מיני דרכים להראות את הידע שלנו. אז לסיכום, מה שאני רוצה לומר לכם, זה שלחזור לשאלה הראשונית שלי. האם זה אפשרי? אני מאמינה שכן. הרי אנחנו עכשיו ראינו בשניות כמה דוגמאות, ויש עוד אין ספור כאלה, לדרכים שבהם אנחנו יכולים להתאים את ההוראה שלנו לטווח הרבה יותר רחב של לומדים. האם זה כדאי? בטוח שכן. תחשבו כמה כישרון אנחנו מפספסים, אשר אנחנו חוסמים אנשים מלהגיע ללמידה אקדמית, אנשים שחוששים אפילו להתקרב כי הם לא בתוך אותו ממוצע באופן ברור. והאם זה יקרה? אני מאמינה שכן. אני מאמינה שהתשובה לשאלה האם אקדמיה לכולם היא מציאות או חלום, היא שזה באמת יכול לקרות במציאות, אם רק נעז לחלום את זה. תודה רבה.